איך אתה יודע איזה נושא כן לבחור איזה לא? תראה, יש פסוק, איך אני יודע? הרי אני העליתי משהו, הוא היה משהו, הוא היה משהו. נכון. אתה אומר תנו משהו מעניין. נכון. אתה אומר משהו מעניין, מה זה מעניין? מעניין הכוונה שמעניין אותי כמובן. מה זה מעניין? משהו מאגף אחר. לא, מה זה התהליך הזה שאתה קורא לו מעניין? מעניין פירושו שאני רוצה אותו באותו רגע, זה נקרא מעניין. למה אתה רוצה אותו באותו רגע? זה מה שאני רוצה. אה? זה מה שאני רוצה. לא, אבל איך אתה יודע שזה מעניין? כי זה מה שאני רוצה. הוא תואם את הרצון שלי. זה מה שאני רוצה. הוא תואם את הרצון. אני רוצה שתשאל אותי שאלה מאגף מסוים. זה מה שיש לי רצון. ואם אתה שואל שאלה מאגף אחר, אני אומר לך, זה לא מעניין אותי. אז למה דווקא בדבר שמעניין אותי, ממנו אני יכול להתפתח ולא ההפך? עוד פעם? נניח עכשיו אנחנו מדברים על מה שמעניין אותי. כן. מה שמעניין אותי זה משהו שיש לי איזושהי גישה כמו פעם. אוקיי. יכול להיות שמשהו שדווקא הלימוד שלי צריך להיות... נניח שאני ראיתי את הקלטת שלך פעם ראשונה, אמרתי זה בעולם שלא מעניין. אז למה ראית פעם שנייה? כי אני, כשהייתי בדרך הערבית, אז אמרו לי, מה שאתה מעניין, מה שמעניין אותך... זה עניין אותך. לא, אני רוצה להגיד, מה שמעניין אותך זה משהו שכבר יש לך בפנים, וכנראה אתה לא צריך את זה. לך למה שלא מעניין אותך, עכשיו אתה יכול להתפתח. זאת אומרת, זה עניין אותך, כי חשבת שאתה יכול להתפתח שם. כי הדרך הרבה אם נתנה לו את ה... לא משנה, כי בסוף עשית את מה שמעניין אותך. היה לו עניין בדבר, כן, הרצון שלו... כי חשבת שזה יפתח אותך. ואז יש לו רצון, ואז הוא... זה מה שמעניין. בשורה התחתונה כן, בשורה התחתונה כן. הוא זרק את הספרים. אני רוצה להסביר לכם משהו. מה? אתה זרקת את הספרים לפני שם. זרקת למעלה. נפלו לו על הראש. זה יבוא עם הרבה רענות עכשיו. אני רגע אחד רוצה להסביר משהו. בעיקרון, כשאני שאלתי את השאלות הנכונות, מה שעניין אותי זה באמת רק זה עניין אותי. זאת אומרת, באמת, שום דבר נוסף לא עניין אותי. אם עניין אותי זה על פי האחוז. תבין, שאני אמרתי, אני רוצה לדעת אם הקוס הזאת היא חמה, או שאני רק מרגיש שהיא חמה, באמת זה מה שהטריד אותי. כאילו, מבחינתי, אם היו אומרים פורץ למלחמת העולם השלישית, זה לא משנה לך, אני רוצה להבין אם הקוס הזאת חמה. זה לא נכון מה שאתה אומר שם. רגע, רגע, מה לא נכון? אני מסך הכל אמרתי עובדה. מסך הכל, רגע, מה לא נכון? לפני רגע, נגיד לך. לא. לא למה זה לא נכון, תגיד לי מה אמרתי לא נכון. שלפני רגע, כשדיברנו על מעניין, אמרת זה מעניין אותי, וזה לא מעניין אותי. עכשיו אתה אומר שהגעת למצב שלא אכפת לך בין דבר הזה לדבר הזה. מי אמר את זה? מתי? מתי? עכשיו? כן. לא, אתה לא... במצב שלא מעניין אותך, לא... אני לא אמרתי את זה עד עכשיו. אמרתי שבעבר, כשאני ביררתי את השאלות האלה, הם באמת עניינו אותי. הם באו בך. כאילו, כל כך עניינו אותי ששום דבר נוסף לא עניין אותי. עד שהגעת למצב שאין הבדל בין שום דבר, נכון? לא, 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 זה לא קשור בכלל. זה עניין אותי, ומצאתי את התשובה, ועכשיו, וכו' וכו'. והתשובה? שאין הבדל בין יש להם? לא, לא. מה התשובה? שיש הבדל בין יש להם. זה בגלל שאין הבדל בין יש להם. זאת התשובה. יש הבדל בין יש להם. כן. ואם אני... ואני נמצא, ואני נמצא ביש. ואתה נמצא ביש? כן. טוב, אתה בחרת להיות ביש, עכשיו יכולת לבחור ביש, להיות ביש. לא, אני לא יכול. ולצורך הסיבה. אני לא יכול, מה אתה מחליט לי מה אני יכול? אני לא יכול. לא יכול? לא יכול. מה אתה יכול? כלום. הכלום זה הכל, נכון? לא. לא? אני מנסה להסביר עוד פעם. אנשים שואלים שאלות, השאלה מאיזה מקום הם שואלים את השאלה. תבין, זה כמו... אני אסביר לך. לפעמים בן אדם שואל את השאלה, כמו הוא שואל, מה יש היום בערוץ 2 לראות? תבין? כאילו, תגיד לי, זה חם או קר? יש או אין? אבל זה לא שבאמת הוא עכשיו מחפש את התרופה למחלה הסופנית שהוא חולה בה. ואולי הוא לא יודע לשאול את השאלה, אולי הוא לא יודע לשאול את השאלה. לא, אנשים מבולבלים. נכון, אנשים מבולבלים. בסדר, אני רק אומר שבן אדם כאילו אומר, טוב, תגיד לי, מה יש... סתם, כאילו, מתוך סקרנות כזה הוא שואל, תגיד לי, זה יש או אין, זה אחד, שתיים, איך אני אהיה מאושר, אתה מבין? אבל זה לא באמת שזה מה שמעסיק אותו. נכון, אבל זה מה שמעסיק אותו באותו רגע. גם זה לא נכון. כי באותו רגע, תוך כדי שאני מדבר איתו, למה הוא לא מבין? למה אתה חושב שאני צריך לדבר כל כך הרבה? כי כשאתה שואל שאלה ונותן לך את התשובה, הראש שלך נמצא בעניינים אחרים. תקשיב, אתה רוצה להיכנס לגן עדן, נגיד. נגיד שאתה רוצה להיות בגן עדן. אני הולך ללכת, אני הולך בעקבות מה שמעניין אותי.
תקשיב רגע, אתה רוצה להגיד להיות בגן עדן, לדוגמה. Okay. אבל אתה כבר בגן עדן ב-5%. Okay. עכשיו, אבל אתה אומר, לא, אני רוצה 100% בגן עדן. עכשיו, למה אתה לא 100% בגן עדן? למה רק 10%? כי אתה יש בתוכך 10 ישויות שונות. עכשיו, כשאתה עכשיו מדבר איתי, זה לא כולך מדבר איתי. זה 10% מתוכך מדבר איתי, ו-10% בראש לא יושב לו, רגע, מה אני עושה שם, מה אני עושה שם, מה בהקשר ההוא. יש לך עוד מלא עיסוקים בראש. לכן זה נתפס ככה חלקית. העיסוקים בראש האלה זה הספרים האלה שאני צריך לזרוק אותם? העיסוקים בראש זה הכל חוץ ממה שאתה שואל באותו רגע. אתה רוצה לקבל את התשובה? תשאל אותה. אבל אתה שואל אותה 20%. כשאתה יש לך שאלה, אתה צריך באמת להתרכז בשאלה. תראה, בעיקרון אתה יכול להגיד לא יכול. אני רוצה לעשות את מה שאתה אומר. אני רוצה באמת להתרכז בשאלה. עכשיו יש לי מלא אישויות בראש, שכל רגע מספרות לי כל מיני סיפורים, כן. ואני החלטתי שאני רוצה לעשות את הדבר הזה. גם מי שעכשיו אומר את זה, כן. גם זה רק 10%. כי גם זה אתה אומר, טוב, תגיד לי איך עושים, אוקיי, זה רק 10%. 10% עכשיו אני שואל את השאלה. אז מצד ה-10% זה שואל אותך. אני שואל אותך מהצד של 10%. אתה שואל אותי בעצם, מה צריך לעשות? נכון. אז אני אתן לך תשובה. כל שאלה, כל פעם שאתה שואל אותי מה צריך לעשות, התשובה היא, אתה צריך להבין. אצלי, העשייה מתבטאת בהבנה. אצלי, לעשות, פירושו, להבין. אוקיי. אם אני אומר לך, אתה צריך להיות שם, אתה אומר, איך אני אעשה, מה אני אעשה כדי להיות שם, אתה צריך להבין משהו. אוקיי, אני רוצה להבין את זה, מה לעשות? אני אסביר לך, אתה צריך להתבונן יותר במקום שממנו אתה שואל את השאלה, ביחס לציפיות שלך לקבל תשובה. זאת אומרת, אתה צריך להבין מי שואל את השאלה, כמה אחוז אתה רוצה את, את התשובה, ואחר כך לא להתלונן שיש לך פחות ממה שאתה שואל. בוא נעשה דוגמה, בוא נעשה את זה ב... הנה, עכשיו לדוגמה, עכשיו לדוגמה, עכשיו בוא ניקח את הדוגמה. אני שאלתי, אתה אמרתי לך קודם תשאל שאלה, שאלת שאלה, ואז אמרתי, מה, זה מה שמעסיק אותך, זה היחיד? אמרת לי, לא, יש עוד דברים. עכשיו תגיד לי משהו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם הייתי אומר לך, מתוך כל הדברים שמעסיקים אותך, תרשום אותם על נייר, נגיד, היית רושם 5, 6, 10. נגיד, אם הייתי אומר לך, מה הכי מעניין אותך? באמת, מה ששאלת אותי, זה מה שהכי מעניין אותך בתוך כל הרשימה? כן. באמת, באמת. אם אתה רואה לך רשימה... של כל הנושאים שיושבים לך על נושאים פתוחים. כן. כל הנושאים שמטרידים את מנוחתך, שלא נותנים לך ליהנות מה... בלי סיבה. תלוי גם מה אני רשמתי שם. מה? תלוי גם מה רשמתי ברשימה. תראה, בעיקרון אתה יכולת עכשיו לשבת על העננים, להסתכל על כדור הארץ ולצחוק. בסדר? נכון. יפה, עכשיו. מה מעולה ממך לעשות את זה? אני מכיר מישהו שעושה את זה, אבל אולי... יש, כתוב יושב בשמיים, משחק, חירים יושב, צוחק את זה. יש מישהו שעושה על העננים, אין כלום בעננים. כן, לא. היית שם? היית שם? לא, הוא יושב, הוא יושב. יש לו גוף, יש לו גוף שקוף. יש לו גוף שקוף. יש לו גוף שקוף, וזה בסיבה מכוונת, מכוונת. כדי שלא יתלוננו עליו, אז הוא לא רוצה למשוך תשומת לב, אז הוא שקוף. דלית. הוא מסתתר מאחורי הפרגוד. אוקיי, עכשיו, מה מונע ממך בעצם לחוות את זה בעיניך? מה אתה חושב? הדברים שאין לך. או שיש לך מה שאתה לא רוצה, נכון? מה מונע ממך להיות 100% מרוצה? או דברים שאתה רוצה ואין לך, או דברים שיש לך ואתה לא רוצה אותם, נכון? נכון. יפה. עכשיו, אם הייתי אומר לך, תחשוב רשימה של דברים שיש לך ואתה לא רוצה אותם, או דברים שאתה רוצה אותם ואין לך, היית רושם איזה רשימה. אם הייתי אומר לך, תדרג אותם, מה הדבר שיש בו הכי הרבה קונפליקט? מה היה בראש הרשימה? אמרת שתי רשימות, זה לא רשימה. לא, זאת אותו רשימה. מה הדבר שאני הכי רוצה? תקשיב, אתה עכשיו עושה רשימה. כל מה אני רוצה, אתה עכשיו עושה רשימה. מה אני רוצה ואין לי, ומה אני לא רוצה ויש לי. עכשיו, ואז אתה צריך לדרג בכמה קונפליקט יש בין יש להן. נגיד אם אני רוצה את זה, נגיד אם יש לי משהו, ו-100% אני לא רוצה אותו, אז אני סובל 100. אם יש לי 10% ואני לא רוצה 10%, זה סבל 100.
אם יש לי 20% ואני לא רוצה 10% סבל 200. אם יש לי 50% ואני לא רוצה 50%. אני לא רוצה לא, רגע, חכה, אני אבל מנסה לה, אני אבל חותר לדבר אחר. אני חותר לזה שתביא לי את מה שיש בראש הרשימה שלך שמטריד אותך. עכשיו, מה שאנשים מתבלבלים זה שהם חושבים בטעות שאני מורה רוחני. עכשיו, מה זה אומר? איך זה קשור לעניין? בגלל שחושבים שאני מורה רוחני, אז הם לא שואלים שאלות לא רוחניות. כאילו, נדמה לך שאם אתה בא לפה, אז כאילו מה, לא נעים להגיד לו, תקשיב, יש לי בעיה עם השכן, בכלל לא יודע משהו, אתה מבין? השכן, יש לי איזה סכסוך איתו. אז אתה אומר, מה, לא נעים, אנחנו פה רוחניים, אז בוא נשאל איזה שאלה פילוסופית כזאת, על אלוהים, על ניסים, על זה. אני דיברתי על הכרס שלי, אתה רואה את זה מוכנים? למה אתה מגיע חשבת על זה לרוחניות? תקשיב עד הסוף. איך אני רוצה לבר עליי? קודם כל, לא, זה לא נכון, לא, זה לא נכון. קודם... אבל לא באמת שואלה לכרס. למה לא שאלת בהתחלה? למה לא שאלת בהתחלה? אז למה לא שאלת בהתחלה? אז זה אומר שזה לא הכי מטריד אותך. אם היה הכי מטריד אותו, היה עושה כאילו עכשיו תקופות בית. למה זה אומר שזה לא הכי מטריד? הוא אומר, אני רוצה להשתחרר מזה. רגע, למה זה אומר שזה לא הכי מטריד? תענה לו. כי אם זה הכי מטריד אותך, אז איך יכול להיות שרק עכשיו נזכרת בזה? רק עכשיו נזכרתי בזה. למה אתה אומר שמה שהכי מטריד אותה נתוכל לזכור את זה? מה ההגדרה של מטריד? מה ההגדרה של מטריד? משהו שהוא בא ועולה, בא ועולה. לא, מה, אוקיי, זה מטריד. ומה זה, ואיך מדרגים הכי מטריד? מה זה הכי מטריד? שהוא בא והולך מהר, לא, נכון, שהוא תופס את רוב כמות הטרידות. זאת אומרת, אם אני אומר לך ב-24 שעות האחרונות, קח את כל הדברים שהטרידו אותך, מה הדבר שהכי המון הזמן תופס לך? הכרס שלי. באמת? כן. זה יותר חשוב לך מיש ואין, יותר חשוב לך מהכל. אני לא אומר לך שאתה חשוב, זה לא נכתי מה הטריד אותי ב-24 שעות האחרונות. לא, אתה לא מבין מה נשמע, אני שואל. אני מבין, היש ואין לא הטריד אותי ב-24 שעות האחרונות. מדי פעם חשבתי עליו. יפה. זה הטריד אותו יותר. אוקיי, ואם ניקח נגיד את השבוע האחרון, מה... לא, אז לא... לנסות שקלול של בשבוע האחרון, מה הכי ניסית לפתור? איפה הכי הרבה ניסית לשנות על המציאות? תסתכל. כשאתה אומר לי שאתה רוצה להבין יש ואין, זה גם נקרא לשנות המציאות. זאת אומרת, אני לא מבין, אני רוצה לשנות את זה להבין. גם להבין זה לשנות המציאות. אבל מה הדבר שאתה הכי רוצה לשנות המציאות? אם יש לך משאלה אחת, מה אתה רוצה לשנות המציאות? אני רוצה... ואנחנו לא רוחניים, תגיד את האמת. לא רוחניים? לא, אני לא אמרתי אל תגיד לי דבר רוחני. אתה חושב ש... אמרתי, אני לא רוחני, אז תגיד לי את האמת. אל תשקר לי באיזה שקר רוחני. אתה חושב שיש הבדל בין משהו רוחני למשהו שלא רוחני? נניח מטריד אותי עכשיו... אני חושב שאין, אבל אתה חושב שיש הבדל. לא, אני לא חושב. נניח עכשיו מטריד אותי יש או אין, המטריד הזה זה גורמית הפרעה בגוף, רגשית. נניח שזה מפריע לי. ומטריד אותי הכרס שלי. זאת ההפרעה, מה ההבדל? אין רוחני. כי אתה, אצלך יש דברים שמטרידים יותר. אז זה שזה מטריד יותר, אז מה שמטריד פחות זה רוחני. מה שאני מנסה לומר, זה תנסה לחפש מה הכי מטריד אותך. כל פעם משהו אחר, זה לא משהו אחר. אז אתה לא, מה זה כל, באמת כל פעם משהו אחר? כן, כשאני רואה אם מטריד אותי האוכל, כשאני רוצה לעבוד, אז העבודה, כשאני בזה, אז זה, כל דבר משהו אחר. יש לי שאלה, אתה יש לך רק טרדות קטנות כאלה, אתה מוטרד, מסיים את הטרדה. אין איזה משהו כללי שמטריד אותך, המצב הבריאותי של איקס, הבן שלך, השכנים, המשכנתה, לא יודע מה, משהו דבר. רק מה שעולה לי בראש באותו רגע, זה הדבר הכי שמטריד. יש דבר שעולה לך המון פעמים בראש. באופן סטטיסטי. אם ניקח את כל הדברים, אז כולם עולים כל אחד בזמן שלו. לא, אבל אתה מבין מה אני שואל. אבל אתה מבין מה אני עולה. לא, אבל זה לא. כל אחד, אנחנו יודעים שכל אחד עולה בזמן שלו. ברור, אם הוא עולה בזמן אחר, זה הזמן שלו. אז אם אתה מבין את זה, אז יכולים להטריד אותי שתי דברים בו זמנית. אני לא מרגיש שם דברים מטרידים לך בו זמנית. נכון, אתה יכול להטריד אותי כל דבר בזמנו. כן, אבל יש דברים שבעוצמה, כשהם מטרידים אותך, אתה מרגיש יותר בגוף, יותר את ה... נכון. מה זה הדברים האלה? איזה דברים? אני נגיד בזמנו שלא הבנתי יש ואין, אז אם זה מה שעבר לי בראש, אם נגיד אומרים לי אתה הולך למות, לא, לא מטריד כל כך. אבל אם אני לא מבין פתאום משהו, אני מרגיש שאני הולך למות. למרות שזה כן יטריד אותך, כי זה פוגע לך בתכלית ה... איזה תכלית? תכלית של להבין את היש ואין. למה? זה לא פוגע בשום תכלית. זה כן פוגע. לא. אם אני מת ואין כלום, אז זה לא פוגע. ואם אני מת ונשאר, זה גם לא פוגע. אני לא חושב. אתה חושב שאני חושב שזה לא פוגע בשום דבר.
אם אתה בכל מקרה מת ולא נשאר כלום, אז מה אכפת לך שאלות? אבל זה לא נכון, כי מסיבה אחת פשוטה, כי באמת אכפת לך לדעת את האיש שזה... לא, כשאני קיים. כשאתה קיים. אם אני לא קיים, מה אכפת לי? בסדר. אם אני ממשיך להיות קיים אחר כך, זה לא משנה לי שאני מת. אני מבין את זה, אבל עדיין, זה מבחינתך, כאילו, מציק לך, שאו, וואלה, אני הולך למות, ואני עדיין לא הבנתי כמו שרציתי להבין. לא, זה לא הציק לי. לא, כי אצלך זה מיין כמותי, שאני צריך לסיים משימה. זה לא לסיים משימה, אני רציתי כשאני קיים, להבין. אם ימות, ימות. לא הספיק. לא משנה, לא משנה, לא משנה. אני אומר יותר חזק, לא משנה, אתה רצית להספיק משהו, אני לא רוצה להספיק משהו, אני רציתי עכשיו להבין. ואם אני מת, אז כבר או שאני ממשיך לחפש, או שאין מי שיחפש. טוב, תמשיך אתה. מה הכי מטריד אותך? אני נניח ב-24 שעות האחרונות, שאמרתי שאני מנסה ללמוד, להיות רוחני, כביכול, לא להבין את העולם, אבל דברים פשוטים, כאילו, אני לא יכול לעשות אותם, אני יכול לגבר עליהם. אז אם אני לא יכול לעשות דברים פשוטים, איך אני, למה אני אוכל דברים אחרים? דוגמה הקרס, שאני אומר, לא שולט על עצמי, לא. עכשיו, כשמחשבה הזאת... מה אתה מפץ הגדל בין יש לאין, או ל... אני לא יודע. למה לא תפל בזה קודם? עכשיו, כשחשבת את המחשבה הזאת, מה הרגשת? הרגשתי... תראה, אני חותר למשהו אחד. אוקיי. כרגע לפחות. אני מנסה לומר שבן אדם צריך לחפש את הדבר שהכי מציק לו. אם הכי מציק לך זה הבעיה באינסטלציה, עזוב את כל הנושאים, לא רוחני, לא גשמי, לך תפתור את הבעיה באינסטלציה. עכשיו, אתה יכול לבוא אליי, אתה תשאל אותי מה איך לפתור, מה אני יודע, אני אגיד לך, מה לא יודע, אני אגיד לך למי לפנות. ראיתי את זה. אבל אני בא להגיד, תחפש את הדבר שהכי מציק לך. כן, זה מה שעשיתי. אז מה הכי מציק לך כרגע? שאני מחפש, שאת הדברים, בדברים הקטנים שאני כן יכול לטפל בהם, אני לא מטפל בהם. אני אומר, זה אלוהים היה, שזה... זה השליח שלו. שבדברים הקטנים שכביכול אני לא רוצה להיות עבד של התשוקות שלי, אני רוצה להיות מלך. למה אתה קורא להם דברים קטנים? זה האמת שזה דברים גדולים. אז למה קראת להם קטנים? למה אתה מחליף גרסאות? תחליט, הם קטנים או גדולים? אני... אולי זו מסיבה שאתה לא מחליף. אני לא מחליף שום דבר. תקשיב. אז יש לו בעיות, תהיה לך. אתה פעם, אין פעם, אני פעם, אין פעם, אין פעם, אין פעם. תקשיב, אני לא מבין מה אמרת עכשיו. אמרתי, זה נכון מה שאמרת. זאת אומרת, זה דברים קטנים ודברים תכלית. כאילו, הדברים הקרובים, הבסיסיים, שאני כן לא צריך להתאמץ להבין אותם, ואני יכול לעשות אותם, זה רק עניין של רוצה או לא רוצה, או להתגבר על עצמי כביכול. אז אם אלה אני לא רוצה אותם, אז לאן אני רוצה להגיע? כן, דברים קטנים אמרת, לכן אתה לא מטפל בהם. אולי אני צריך לשאול אותם קראת מבט, שזה לא דברים קטנים, זה דברים גדולים. אני עוד פעם שואל שאלה. לא אולי. מה הדבר שהכי מטריד אותך? שאני לא מדבר על עצמי. זה מה שהכי מטריד אותך? כן. לא הבטן? בין היתר. לא, אבל אז מה הכי מטריד? שאני רוצה לעשות משהו, שכבר יש משהו שאני יודע שאני רוצה לעשות גם אותו, אני לא עושה. כל היום אני מתעסק בדברים שאני שואל אותי מה אתה רוצה, אני אגיד לך אני לא יודע. אבל בדברים שאני כן יודע, אני יכול להוכיח לך למה אתה כן חשבת שזה לא תחליט. מה? כן, כן. אחר כך, אחר כך. אתה רק תתאמץ למצוא את ההיפוך. יש לך זמן להתאמץ. מה שאתה רוצה, רק תחפש לי את ההיפוך. או שתוכיח שאין היפוך. או שתוכיח שאין היפוך, או שתמצא את ההיפוך. לא, זה שתי הרצאות? כן, למה לא? כל זמני, כל זמני. אני נותן לו תעסוקה, אני נותן לו... מה עם הפעם? לא, לא, אבל זה מולי, אבל זה מולי. לא, אני שומע לו לברעה. מה אכפת לך מנו? זה בהפסקה. מה אכפת לך מנו? אכפת לי. להתגבר על עצמי. ולהתגבר על עצמי, אני חושב שבעצם מכיל את הכל. אם אני לא עושה את זה בדברים הקטנים, הגדולים, אז אין לי... ולמה חשוב לך להתגבר על עצמך? תבין, כשאתה אומר שמציג לך... אני לא יודע להרגיש טוב. למה לקח לך זמן למצוא את התשובה הזאת? למה לקח לך זמן למצוא את התשובה הזאת? למה היה דילי של כמה שניות? כי התשובה הזאת לא הייתה... לא הייתה באותו רגע. עכשיו, תקשיב, התשובות שלך שלא הייתה באותו רגע הן תשובות הרסניות. למה הן הרסניות? אני אסביר לך למה. כי אתה עובר לרובריקת אלה שמסירים אחריות.
אני שואל אותך שאלה, כל פעם שאין לך מה לענות, אתה אומר, תראה, זה לא עלה, זה כן עלה, זה מה שבא כרגע. התשובות האלה אי אפשר להתקדם איתן, כי אם אתה, מבחינתך, בתפיסת המציאות שלך, אתה אומר, זה לא עלה, אז אין לנו מה לדבר. פשוט חכה שיעלה לך הרצון לעשות משהו וזהו, אין מה לשוחח. אם אתה בורח לי לאין בחירה, אז אין מה לשוחח. אתה הבנת שזה בריחה לאין בחירה? אני אומר לך, אם זה מטריד אותך, למה לקחת לך 3 שניות לחשוב על זה, ואתה אומר לי, כי זה עלה אחר כך. אז לא נראה לך שאני משקר? נראה לך שאני משקר? כן. כן? אתה אומר שכן נראה לי תשובה, אבל לא אמרתי אותה. לא, אתה לא מרוכז בכלל, אתה לא מרוכז, אתה לא מרוכז, תקשיב. זה לא ספונטניות, חשיבה, לתשובה שלי. תקשיב, אני לא משוחח בו. מה יש לך להגיד לי בסדר? ספונטני. אם יהיה אש, אתה תברח. אתה לא תחשוב 3 שניות, רגע, לברוח מה יש, לא יודעת. אם עכשיו נושך אותך, מה אתה אינסטינקטיבית בורח? אתה לא צריך להיזכר. מה אתה רוצה שיהיה לי? לא, אני מנסה להעביר לו מסר. אני מנסה להעביר לו מסר. אין לו את התשובה. מה? ואם אין לו תשובה... לא, אני אבל מנסה להעביר לו מסר. אני מנסה להגיד לו משהו שאם באמת היה לו כל כך חשוב להרגיש טוב, לא היה לוקח לו 3 שניות להיזכר. ואז במקום להגיד אני רוצה להתגבר, אז מראש כבר היית אומר אתה רוצה להרגיש טוב, ואז גם היית מרגיש טוב. הסיבה שאתה לא מצליח להתגבר, תראה, היה לך פה תהליך. אמרת מטריד אותך יש ואין, אחר כך אמרת מטריד אותך הבטן, אחר כך אמרת מטריד אותך שאתה לא מתגבר, אחר כך אמרת שמטריד אותך שאתה לא מרגיש טוב, נכון? אוקיי. Okay. אבל מהשאלה הראשונה שאמרת מטריד אותך משהו אם יש ואין, okay. עד לקח לך זמן מסוים לעבור ליותר מטריד אותי הבטן, אבל לקח לך זמן מסוים להיכנס פנימה אחד יותר, מטריד אותך שאתה לא מתגבר על הבטן, לקח לך יותר עוד זמן להגיע אליי, אני בכלל רוצה להרגיש טוב. נכון? נכון. יפה. עכשיו, כל הדברים משרתים את אני רוצה להרגיש טוב. הרי בסופו של דבר יש ואין בטן להתגבר ושרגיש טוב. עכשיו, אתה מתפלא למה אתה לא מצליח להתגבר, שזה מתבטא גם בבטן, שזה מתבטא גם במשהו שעפה. התשובה היא כי יש לך דילי בין הפנימי לחיצוני. אם היית נמצא בפנימי של אני רוצה להרגיש טוב, והיית יודע את זה ברור לך ב-100% שאתה רוצה להרגיש טוב, אז ממילא, אם נגיד היית, הבטן מפריע לך, והיא גורם אותך להרגיש רע, אז אתה מתגבר בלי שאלה, אין מה, אין בכלל מקום להתגבר. אבל זה כאילו השיחה, השיחה התחילה שיש לי ספרים שאני רוצה לזרוק אותם. אבל אנחנו עברנו נושא. אמרת שיש, זה אותו נושא? לא, אני כנראה, רציתי להגיד משהו אחר. רציתי להגיד משהו אחר, תקשיב שנייה, עוד משהו. לגבי להרגיש טוב, אתה שאלתי אותך שאלה, ואז אתה הסרת אחריות. אמרת, כן, רק עכשיו זה עלה. עכשיו תקשיב משהו ותנסה להבין אותו. אני לא משוחח עם רובוטים שפועלים בצורה אקראית. אם אני משוחח עם רובוטים, זה רק אם הם פועלים בצורה סיבתית. אתה משתמש במחשב, רק אם אתה מניח שאתה לוחץ פה שהוא מתפקד. אבל אם המקלדת מקלידה מה שהיא רוצה, אז אין טעם להקליד עליה. תאר לעצמך שעושים לך רנדומלי את המקלדת, שלפעמים הוא מקליד מה שרצית, לפעמים משהו אחד. תשתמש במקלדת הזאת? אין טעם, נכון? נכון. יפה. עכשיו, אני גם אין לי טעם, גם אני לא משתמש במקלדות כאלה, למרות שזה לא נכון, יש גם היפוך. אבל בכל מקרה מולך, אם שאני שואל אותך שאלה, אתה אומר לי, ככה זה עלה, אתה כאילו אומר, תקשיב, אני מערכת אקראית. אז אני לא יכול לשוחח איתך אם אתה נותן לי תשובות כאלה. אתה מה אתה אמרת עכשיו? אבל דיברת איתי עד עכשיו. אתה מקשיב מה אני מסביר לך? כן. אני מסביר לך שכשאני שואל שאלה או משהו, התשובה שאומרת, תקשיב, עכשיו זה עלה לי, זה לא תשובה, זה תשובה של אנשים מפגרים. זה כאילו אומר, תקשיב, אני רובוט, אין לי בחירה, עכשיו זה עלה, זהו. אז אתה תסבול, נגיד לך, טוב, תחכה, תתקשר למוקד שירות שהיה לך... מה אתה אומר בעצם? שלפי שאני מוציא מילה מהפה, אני צריך לחזור עליה? לא, אני מנסה להגיד שתבין שאם אתה מזדהה, תראה, אתה אמרת, זה עלה לי, המחשבה הזאת, נכון? שמה ההיפוך שלו? שאתה העלית אותה, שזה כן בשליטתך. אתה אומר, עלה לי, כאילו שמת אחריות, לא בשליטתי. לקחת בצד מסוים. שאתה אמרת, אני שאלתי אותך, למה לקח לך זמן להגיד שאתה רוצה להרגיש טוב? אמרת, כי רק עכשיו זה עלה לי. קודם שאלתי אותך, למה נזכרת רק עכשיו לגבי הבטן? רק עכשיו זה עלה לי, נכון? אתה כאילו מסיר אחריות, אומר, רק עכשיו זה עלה לי. רגע, ונניח הייתי עונה מיד תשובה של אני רוצה להרגיש טוב, זה אומר שזה... לא, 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 זה לא נושא השיחה. תקשיב, נושא השיחה עכשיו, לא האם זה עלה לך או שאתה העלית את זה, זה לא נושא השיחה.
נושא השיחה הוא שיש שתי אפשרויות להסתכל על מה שקורה לך. אוקיי. אפשרות אחת להסתכל על מה שקורה לך כעל דבר סיבתי, אפשרות שנייה אקראי. סיבתי פירושו שאתה אחראי למה שאתה חושב, אומר, מרגיש, שומע, הכל, אוקיי? ואם אני, ואם זה סיבתי, אז אתה יכול לדבר איתי, ואם זה אקראי, אתה לא יכול לדבר. כן, כן, אתה מדבר איתך. עכשיו, אם תוך כדי שאני מנהל את חדוסייה, אתה פתאום אומר לי, תקשיב, אתה פתאום עונה לי תשובות, תקשיב, אני רק מערכת אקראית, אז בשביל מה לצוחח איתך בכלל? אם, כאילו, אין מה לדבר. זאת אומרת, יש לך הנחה שאנשים שבאים פה למפגשים, הם יודעים מה הם רוצים לדבר. אתה לא מרוכז. אתה עוד פעם בורח לי להקראי. אני אומר משהו אחד מהשיחה שהבנתי. לא. שהוא לא אקראי בכלל, אבל. בכלל הוא לא אקראי. הוא רק חשיבתי בתשובות שלו שהוא נותן לך. כי הוא מתחשבן עם הספונטניות בתשובה שלו. הוא יכול לענות לך, כן רוצה להרגיש טוב מהר, ואז הוא חושב, אם אני אגיד חושב טוב או לא מרגיש טוב, מה התגובה שלך? הוא חושב גם על התגובה שלך. לא, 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 לקח לו זמן להיזכר. ברור, כי הוא חשב בין לבין מה יגיבו לו. אבל הוא לא אמר את זה, הוא אמר שעלתה לו מחשבה. תקשיב עוד פעם, יש פה שני נושאים שדיברנו עליהם מהתחלת השיחה הזאת. הנושא הראשון הוא, תחפש מה הכי מטריד אותך. זה הנושא השיחה, בתוך כל השיחה הזאת דיברנו פה על שני נושאים מבחינתי. אחד, תחפש תמיד מה הכי מטריד אותך. לך למה שהכי מטריד אותך, אל תלך לדברים קטנים, לך על הכי גדול. מראש, לך על הכי, חפש מה הכי מטריד, לשם תתמקד. אוקיי, ולא משנה לי אם הוא גשמי, רוחני, סיפורים. אוקיי. עכשיו, ודבר שני, מה שאמרתי זה שמה שקורה אצלך, כמו אצל הרבה אנשים, גם רוחניים וגם משוגעים אחרים, אוקיי? כי כולם רק שאצל הרוחניים, השיגעון הוא יותר פורמלי. אתה שם לב שכל כך אתה מדבר איתי, אתה עולה לך המילה רוחני? למה לא? אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה. ראית אותי בפורום מדיטציה? אני אסביר לך למה. אתה יודע כמה מדיטציה עשיתי בחיים שלי? ככה. אולי שנה. חשבתי כל יום רבע שעה. אתה רוצה להקשיב? אתה נותן לי תשובות של אנשים. למה שאתה מדבר אליי? אני מסביר לך למה. בגלל שהתשובות שלך הן תשובות של רוחניקים. התשובה שאומרת זה רק מחשבה. עלתה לי מחשבה, זה תשובות של קוקויים, של רוחניים, בן אדם מהרחוב שהוא עושה פעולה, הוא לא יגיד לך, תקשיב, זה רק עלתה לי מחשבה, מה זה רק עלתה לי מחשבה, מה זה רק עלתה לי מחשבה, מה יגיד, הוא יגיד, רציתי, לא רציתי, יודע, לא יודע, מבין, לא מבין, לא, רק עלתה לי מחשבה, מה זה רק עלתה לי מחשבה, מה זה התשובה הזאת, זה כאילו הסרת אחריות, זה הסרת אחריות. אני מנסה לבדוק מה קורה אצלך במנגנון, אתה אומר, תקשיב, המערכת מקולקלת, עלתה לי זה אקראי. מה זה אקראי? אני לא סתם אומר שאתה לי המחשבה. אתה רובוט. אבל אני לא סתם אומר שאתה לי המחשבה. תקשיב. נכון, אם אני רובוט. תקשיב רגע, אתה רובוט. נכון, אני רובוט. לא, תקשיב רגע, אתה רובוט. נכון. ואתה בא אליי גם לרובוט אחר, שינסה לתקן את הרובוט הזה. אוקיי. עכשיו, אני מכניס אותך כרובוט למעבדה, אני אומר לך, אוקיי, מה הבעיה, מה התקלה? אתה מתחיל לספר לי. אז אני אומר לך, בוא נבדוק מה קורה בצ'יפ שם, בוא נבדוק זה. אז אתה פתאום אומר לי, תקשיב, אתה יודע, אני בכלל פועל בצורה אקראית. אז אני מתקן אותך. בשביל מה הזמן אתה תקנה? אם אתה חושב שאתה פועל בצורה אקראית, אז בשביל מה אתה בא לתיקון? אין מה לתקן. אין אפשרות לתקן. כשאני, תקשיב, אני שאלתי אותך קודם, למה אתה רוצה להתגבר? אמרת לי, אחרי 3 שניות, כי אתה רוצה להרגיש טוב. שאלתי אותך, למה לקח לך 3 שניות לזכור? עכשיו אני, שאני שואל אותך את השאלה, אני מנסה מזה ללמד אותך משהו על עצמך. עכשיו, במקום להגיד, וואלה, בוא ננסה להבין באמת מה היה שם, אמרת, תראה, זה אקראי, עלה לי אחרי 3 שניות. היה פער בין השאלה לבין הרגע שאלת את התשובה, היה פער שלא אמרו כלום. תקשיב, שאתה עכשיו... אתה יכול לצעוק עליי, תקשיב, זה מה שקרה. תקשיב שנייה, תקשיב, תקשיב. עכשיו לדוגמה נגיד שאתה רעב, אתה בא הביתה, ואתה אומר לאשתך נגיד, אני רוצה לאכול נגיד. אומר לך, למה אתה רוצה לאכול? אתה אומר לה, כן, אני רעב. כמה זמן לוקח לך להיזכר שאתה רעב? אתה לא? מה? איזה שניות? אתה אומר לך, נגיד שאתה מת מרעב. אתה אומר לה, יש משהו לאכול, אמר לך, בשביל מה אתה צריך לאכול? אתה אומר לה, אני מת מרעב. אתה לא רגע. אתה יודעת, אני רעב. מה זה הדבר הזה? אז אתה לא רעב, לך תעשה משהו אחר בינתיים. אתה מבין? עכשיו, אני ניסיתי להסביר, להעביר לך מסר, אתה תרכז טוב טוב. אני מנסה להעביר, אתה שואל אותי שאלה, אני מנסה לנתח איתך תהליך שקורה לך.
אתה זורק לי תשובה, תקשיב, ככה זה עלה. אז אם ככה זה עלה, אז מה אם אתה מדבר בכלל? אם אתה מערכת אקראית, שעלה ככה עלה במחשבה, כמו אלוהים. אתה נראה לי, כן, אתה נראה לי, אתה נראה לי הפכת להיות טרוריסט, כמו אלוהים. תקשיב רגע. אתה מפחד מאוד. מאוד מפחד, רועד מפחד. אז למה לא עובדים לשאול? אני אסביר לך. היה פעם בחור, קראו לו משה. היה בחור. שאתה מרצה לו, אני מבין. לא, לך, לך, לך. יש כאן סיפורים במכה אחת. איך בועז רוצה להביא את הכדור? לא, אני לא רוצה. טוב, טוב, חברים, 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 אני ממשיך. היה פעם בחור, תקשיב רגע. היה פעם בחור, קראו לו משה. והוא מסופר בסיפור שהוא עלה לשמיים, הוא פגש את אלוהים. ואז הוא שאל את אלוהים, מה עושים פה? מה זה? ואלוהים אמר, בוא נראה לך סרט. אז משה הזה ראה סרט, ופתאום הוא ראה את רבי עקיבא שסורקים אותו במסרקות של ברזל. ואז לקחו מסרק מברזל, התחילו לסרק אותו, את הגוף. את הגוף, זה ימי. כן. מסערות. הרומאים. אלוהים. כן, כן, כן. אוקיי, עכשיו אם היה לו שכל, אבל זה כבר נושא אחר. אם היה לו שכל, היה שם את זה כעצמייתים. לא, היה אומר להם, אין בעיה, אני הופך להיות רומאי. מה, בשביל מה להתבטח? הוא לא רצה לקחות את התפיסת העולם שלו שהיה גרמת, הוא שילם עליה מחיר, זה היה מאמין. לא, זה הלוזר, אם הוא היה מאמין באמת, אם הוא היה מאמין באמת, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. מה אתה רוצה להגיד, שאם אני אלך בדרך שלך עכשיו, במשך שנים, ואני אלמד אותך. לא שנים, מספיק יום אחד, כן. יום אחד, ויבוא אחד יאיים עליה, אני אגיד לו, לא, סמירה, פוס, אני איתך. כן, למה לא? למה לא? הייתי בשביל לחיות. למה לא? מה, גם ככה אני מת, אז למה? אז את בסדר, אז כבוד, עם מה שאין לי מה... כבוד, עם הכבוד, מה שאתה מאמין בו. טוב, טוב, בכל מקרה תקשיב, בכל מקרה תקשיב, משה שאל את אלוהים, תגיד לי, מה קורה פה? זה תורה וזה שכרה? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אז מה אלוהים? אלוהים פחד, אמר לו, שתוק. ככה עלה במחשבה לפניי. אמר לו, פה לא שואלים שלו, ככה עלה לי במחשבה, ככה בא לי. עכשיו, זה התשובות שלך, אני אומר לך, תגיד לי, למה ככה וככה? אתה אומר לי, שתוק, ככה עלה במחשבה לפניי, ככה זה עלה לי במחשבה. מה זה ככה זה עלה לי במחשבה? תן תשובה אחרת. מה זה ככה זה עלה לי במחשבה? מה זה תשובה? אתה למד האלוהים? אתה אלוהים של משה? מה זה דברים האלה? היית יכול להגיד לי, תקשיב, לא יודע, בוא ננסה להבין. זה תשובה יותר רגינית. אבל אתה נתת לי תשובה שהיא שייכת לאגף האקראיות. כשאתה אומר ככה זה עלה, אתה כאילו הסרת אחריות. אתה אומר, למה אתה? אתה אומר, זה עלה. אתה מבין? למה? אני שואל אותך, למה לקח לך 3 שניות להיזכר שאתה רוצה להרגיש טוב? אז אמרת לי, ככה זה עלה לי במחשבה. דרך אגב, את התשובה הזאת לקח לך הרבה יותר מהר, הרבה יותר מהר ענית אותה. כי אתה נאחז בה, אצלך כל פעם שיש איזו בעיה, אתה אומר, זה רק המחשבה, זה רק עלה. בשנייה ככה אתה שולף את התשובה הזאת. עכשיו, התשובה הזאת, אתה בעצם הבאת תשובה שמייצגת אקראיות. אז אתה אומר, למה אתה? אתה אומר, זה עלה. זה לא אני, זה עלה, זה מעצמו. תבין עכשיו, אם אתה... ככה אני חושב שהדברים עולים, אני לא חושב אותם. אז אם אתה חושב את זה באמת... ככה אני חושב. אם אתה חושב, אז למה אתה בכלל שואל שאלות? בשביל מה לשאול שאלות? הכל זה מחשבות. אין טעם לשאול שאלות, כי אתה שואל שאלה, תחכה שתעלה לך מחשבה אחרת. אתה מדבר עם מערכת אקראית, ואתה אומר לה שאין טעם לשאול שאלות, אבל השאלות עולות, מה זה אומרת אין טעם? תקשיב טוב. אתה לא יכול להגיד למערכת אקראית שאין לה טעם. תקשיב טוב. אם אתה תמשיך להחזיק בדעה הסוררת שלך, אני יותר לא אתן לך תשובות. אבל אז אתה צריך להסביר לי למה אני לא צריך להחזיק בדעה הסוררת שלי. אם אתה, יש לך דעה... אני לא יכול להסביר לך כי אתה מערכת אקראית. אתה שואל עכשיו, מחר תשאל בשואל. אין לזה משמעות אבל, אתה לא מבין, תקשיב משהו, אני אסביר לך משהו. אם הייתי בטוח שאתה מערכת אקראית, הייתי אומר לך תקשיב, כל פעם שהיית שואל אותי שאלה, הייתי אומר לך תקשיב, את המערכת אקראית אין טעם לשאול את השאלה. אז רגע, אני יכול לרגע להגיד למה אני לא סתם אומר את זה? לא. אסביר לך אם זה לא סתם, אגב אם זה לא סתם... אז הוא לא היה שואל את השאלה. לא, אקראית, לא דיברתי ככה, לא דיברתי ככה. לא דיברתי ככה כל החיים שלי. איך אני יודע שאתה סותר את עצמך? כן, ועכשיו מה? עכשיו התחלת לדבר ככה, זאת אומרת, זה צורה סיבתית. קרה איזשהו משהו. אז זה סיבתי. נכון. אז יפה, זה לא אקראי. גם קודם הוא אמר לי, אני באמת חושב שזה רק מחשבה. לא אמרת עולה לי, או לא אמרת עולה לי מחשבה שזה מחשבה. אמרת, אני חושב שזה רק אקראי. זאת אומרת, אמרת סיבתי אקראי, אתה מבין? אוקיי. אם היית אומר, תראה,
ככה עולה לי מחשבה שזה עולם מחשבה, אוקיי. אבל אתה לא אמרת את זה, אמרת, אני באמת חושב שזה רק עולה לי מחשבה. אבל באמת חושב זה אני. עולה לי מחשבה זה הסרת אחריות. אתה משחק פה משחק כפול. אתה משחק משחק כפול, אתה לא באמת משחק... אני לא חושב שאני משחק משחק כפול, אני חושב שאתה משחק משחק כפול. במה? אני אגיד לך למה. אתה אומר שאני צריך להגיד... רק שתדע לך שגם אם אני משחק משחק כפול, אני לפחות לא מתלונן. אתה יודע, אני משחק 10 משחקים בו זמנית, אבל לא מתלונן על זה שיש לי סחרחורת. למה לא מתלונן? אני אמרתי שאני לא מתלונן. אתה גם פעם אחת אומר זה בשליטתי, פעם אחת אומר זה לא בשליטתי, ואז מתלונן. אבל אני באתי... אתה יודע למה, אתה יודע למה אתה לא מצליח, למה אתה לא מצליח להתגבר? אתה יודע למה אתה לא מצליח להתגבר? למה? בגלל שכל פעם שאתה רוצה להתגבר, אז יש לך מחשבה שאומרת לך, תקשיב, זה רק מחשבה, לא צריך להתאמץ. אני אתן לך דוגמה, אתה קם בבוקר, אתה אומר, הבטן מפריעה לי. עכשיו, אם היית לא רוחני, אז או שלא, או שבטן לא מפריע לך יותר, או שאתה הולך לטפל בזה. בגלל שאתה רוחני, נדפק לך הראש, ועכשיו כל פעם שעולה בך, כל פעם שמציק לך שהבטן מפריע, אז אתה אומר, לא, זה רק מחשבה, זה רק מחשבה, בשביל מה להתאמץ? זאת הסיבה, זאת הסיבה, שאתה לא מצליח להתגבר על דברים, כי אתה התחלת להסיר אחריות. במקום לקחת אחריות, ללכת לפתור, כל פעם שיש לך איזה בעיה שאין לך כוח להתאמץ, אתה אומר, עזוב, זה רק מחשבה, לא צריך להתאמץ. עכשיו, אם היית עושה את זה עד הסוף, אז גם לא מציק לך יותר לבטן. כי אתה אומר, אכפת לי, זה רק מחשבה וזהו, סוגר את הנושא. אתה אומר, לא, אבל זה לא רק מחשבה, זה באמת מציק לי. תחליט, זה באמת מציק לך או שזה רק מחשבה. כשאתה אומר זה רק... כן, תגיד משהו. נניח אתה אמרת לי שתלוי במהירות שאמרתי את התשובה, בגלל שהגבתי באיטיות, היה פער בין השאלה לתשובה, אז אמרתי לך, זה עלה לי, אז זה לא באמת מה שמחליט אותך, אלא... זה לא... לא מרגיש טוב, זה כן היה... אם היית את זה אומר את זה יותר מהר, זה היה יותר אותנטי כביכול. זה מה שאני הבנתי. אוקיי. עכשיו, למה אני אומר את זה? יש פה שני נושאים. אני מדבר על המהירות של התשובה, של התשובה. אבל זה לא היה בנושא השיחה. שאלת אותי שאלה, והגבתי... לא, יש פה שני נושאים שדיברנו עליהם. מבחינתי בוא נתמקד כרגע בשני נושאים. אחד, זה שתמיד תחפש את הדבר שהכי מציק לך. שתיים, זה שתשים לב שאם אתה נותן תשובות אקראיות, אין טעם להמשיך את הדיון. אז אני מדבר על התשובות הקרובות. אוקיי, אוקיי, אז זה הנושא שלך. אז אתה אומר שברגע ששאלת אותי שאלה, והיה פער בין השאלה לתשובה, התשובה הייתה אקראית. לא, לא אמרתי. כשאני הגבתי, כשאני אמרתי, אני רוצה להרגיש טוב, לקח לי כמה זמן שאמרתי. כן. אז אתה אומר, נתת לך סתם תשובה. לא, אתה לא הבנת. אתה לא הבנת, הנה, אני אסביר לך, לא הבנת. אוקיי. אני שאלתי למה חשוב לך להתגבר. כן. חשבת חשבת כי אני רוצה להרגיש טוב. נכון. אוקיי, אני חושב שיש סיבה למה חשבת חשבת. אני חושב שיש סיבה, ואם תבין את הסיבה, מצבך יהיה טוב. אתה אמרת לי, ואז שאלתי אותך, למה לקח לך זמן? למה לקח לך זמן? ואתה אמרת לי שזה באופן אקראי לקח לך 3 שניות. יכול להיות שזה לוקח לך 10 שניות, ויכול להיות שזה לוקח לך שנייה. נכון. יפה, אני לא אומר שזה אקראי, אני אומר שזה סיבתי. אבל אם אתה טוען שהסיבה שלקח לך לתת לי 3 שניות לתשובה של אני רוצה להרגיש טוב וזה כי באופן אקראי לקח 3 שניות עד שעלה התשובה, עד שעלתה התשובה, אז ממילא אין טעם לנהל שיחה, כי אז כל מחשבה זה רק אקראי. מה אתה טוען? אתה טוען שהפער של... אני טוען משהו פשוט, אני טוען ש... הפער של הזמן הזה... יש סיבה שם. הסיבה זה שאני חשבתי? לא, יש סיבה, יש משהו, לא יודע, סיבה. לא יודע, אתה לא יודע מה הסיבה. מה אתה חושב שהסיבה? תקשיב. כאילו שחיפשתי תשובה? תקשיב רגע. אני מקשיב כל הזמן, אתה כבר לומר תקשיב. אני אסביר לך למה אני אומר לך תקשיב. אם אני אומר תקשיב, ואתה ממשיך לשאול, אז אני אומר עוד פעם תקשיב. אם הייתי אומר תקשיב, היית מקשיב, לא הייתי צריך להגיד עוד פעם תקשיב. אתה לא נעיד את השאלה שלי. לא משנה, אבל אני אומר תקשיב, אתה ממשיך. אז מה אני אמור לעשות? אז אני אומר עוד פעם תקשיב. כל פעם שתגיד תקשיב, אני אומר. לא, אם אני אומר תקשיב, בסדר. אתה יכול להגיד לא, אני רוצה להמשיך לשאול. גם אפשרות. זכותך, אבל רק שתבין למה אני אומר לך מה תקשיב. כשתדע אתה אומר תקשיב אני שותק וזהו, אין לי תשובות. אין לי יותר... אין לי יותר דיון. מה? אמרך תקשיב, תקשיב, זה היה למה... לא, גם אין לי בעיה שאתה ממשיך לשאול את השאלה, רק אל תתפלא שאני אומר פעם נוספת תקשיב יותר חזק. בסדר, מקשיב לעצמו. כן, בדיוק. אוקיי. עכשיו תתרכז עוד פעם.
יש שתי תפיסות לתפוס את המציאות. אפילו שמונה תפיסות. Okay. תפיסה אחת אומרת הכל אקראי, תפיסה אחת אומרת הכל סיבתי, תפיסה אחת אומרת כאילו יש סיבה, אין סיבה, תפיסה אחת אומרת גם וגם, יש המון וריאציות, אין הבדל בכלל בין זה, יש המון וריאציות. עכשיו תקשיב. כשאני, לא, כי אני רואה אותך מרוכז בדברים אחרים. כשאני אומר תקשיב, אני בעצם קורא לחלק בתוך הפעם. אני דווקא ספרים, אתה רואה את המחשבות שלך. אתה מבין למה אני אומר לך תקשיב? כי הראש שלך נמצא במקומות אחרים. אני דובר איתך א', אתה עכשיו קופץ לי לספרים. אני מקשיב לך. תתרכז, תתרכז. לא פה. לא, כי בנאדם פה הוא גם לא פה. לא פה. אתה גם כלום, אז לכן אתה לא שומע אותי. אני קולט על הבעות פנים שלך אם אתה מרוכז או לא. אני מנסה להעביר לך מסר. פעם שהיית בחור צעיר, כשהייתה לך משימה, אתה ידעת שאו שאתה מבצע אותה היא תבוצע, או שאתה מבצע אותה היא לא תבוצע. זה הכל. היית בן אדם אותנטי. היית, ואז הלכת והתאמצת, עבדת ועשית. מה שקרה זה שהלימודים הרוחניים דפקו לך את הראש. והם דפקו לך את הראש, הם גרמו לך להסיר אחריות. קורא לך משהו, אז אם זה אין לך חשק להתאמץ, אתה אומר, עזוב, זה רק מחשבה. אתה קם בבוקר, אתה מפריע לך בטן, אז אתה אומר, אולי נלך נעשה ספורט. אתה אומר, עזוב, בשביל מה להתאמץ? זה רק מחשבה, הבטן לא באמת מפריע לי, זה רק המחשבה שלי על הבטן מפריע לי. כל מיני קשקושצות כאלה. זה איפה הבעיה? הבעיה היא שאחר כך, שהבטן מפריע לך, אז אתה מתחיל להגיד, רגע, זה לא רק מחשבה, זה באמת מפריע לי. עכשיו, כשאני שואל אותך למה לקחת, עכשיו אני אומר לך למה אתה רוצה להתגבר, אתה אומר לי, מחכה, כי אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו, לקח לך איזה זמן משם להיזכר, זה לא היה לך ברור, כמו שאתה רואה מולך שולחן, מה זה שולחן? אתה לא צריך להיזכר, רגע, מה זה? אין לך את הדילי. עכשיו, אני שואל אותך למה לקח לך זמן, אז אתה אומר לי, כי זה עלה לי עכשיו. מה זאת אומרת, כי זה עלה לי עכשיו? אתה כאילו מנסה להגיד שאתה מערכת אקראית. עכשיו, זה בסדר שתזדהה עם המחשב, עם זה שאתה חושב שאתה אקראי. אבל תזדהה עם זה כל הזמן, למה אתה מזדהה עם זה רע? עכשיו אני חוזר שאלה. איזה תשובה שהייתי נותן לך? אתה הבנת מה? לפני שאלות, מה הבנת? שאני מסיר אחריות על זה די זה שאני חושב שהדברים זה רק מחשבה. ואני לא לוקח את הדברים כמו שהם. זה פילטר של חשיבה לפני. אני מסיר אחריות מהדברים. יפה, אבל זה אומר שלא הבנת אותי עד הסוף. אתה הבנת חלק מהתהליך. יפה, אבל אז מה הבעיה בזה שאתה מסיר אחריות? אז אתה מסיר אחריות. לא רק בפעולה. מה הבעיה? וזה עושה את זה, קודם פעולה, מה הבעיה? זה לא בעיה. מה שאני לא מרגיש טוב. לא, הבעיה היא בזה שאתה מזגזג. מזגזג? מזגזג. אם החלטת, אתה לא לסגור את זה. אם החלטת שהכל זה רק מחשבה. אתה רואה, לא היית מרוכז. ריכוז זה ריכוז. ריכוז זה ריכוז. יריות, כלום, אתה מרוכז. אם עכשיו נגיד אתה צריך לפרק פצצה, אחד מהאימונים שמאמנים אותך זה שגם אם בחוץ יש יריות, הפגזות, תנודות, אתה עדיין מרוכז בדיוק מה אתה עושה. אתה צריך לצאת מרוכז. כי הדעות לא תיתן לו לעשות פעם. 100% ריכוז אתה צריך. עכשיו תסתכל. אתה קמצן? אני אומר, אני קמצן, אבל הוא מצפצף שם. אבל סגור עד הסוף. זה יעזור עד הסוף? כן. אבל הוא מצפצף. חשבתי שאני לא מרוכז. אבל אתה לא מרוכז. אין לי, אתה חושב שאני לא מרוכז. תקשיב. הנה, ראית? כשעושים טוב. אולי תמות קודם, מה אכפת לך? שמה, יש לו עוד מה לעשות. טוב.
תתרכז. הבעיה היא לא בזה שאתה חושב שזה הכלי. הבעיה היא בזה שאתה מזגזג. זאת הבעיה. מה זאת אומרת מזגזג? אם החלטת שהכל זה רק מחשבה, אז הכל זה רק מחשבה. ולא משנה מה מציקה, אתה אומר זה רק מחשבה, זה רק מחשבה, למה? זה רק מחשבה. מה? רק מחשבה. רק, הכל רק מחשבה. ואם החלטת לא, מה זאת אומרת זה רק מחשבה? אני גם צריך לאכול. אז שאומרים לך, לך תעבוד, אל תגיד לי, לא, זה רק מחשבה. פשוט תבחר צד. מה שאתה רוצה, תהיה, רק תבחר צד. מה הבנת אותי? שאני משחק בשתי התפקידים, פעם אחת אני מסיר אחריות, מה זה רק מחשבה, ופעם שנייה אני... אם הכל מחשבה, אז הכל מחשבה. נכון. אז גם לא מרגיש טוב, זה גם מחשבה. לא, נכון, לא מרגיש טוב, אין לי, יש לי, רע לי, אכלו לי, שתו לי, רק מחשבה. נכון. יפה. עכשיו, באיפה, איזה צד אתה נוקט? בשני הצדדים. נו, אז אתה מבין איך אחד דופק את השני. שאני אומר לך, אתה אומר לי, נגיד שעכשיו אני אדבר איתך שעה שלמה, לתת לך מוטיבציה לעשות דיאטה, נגיד. ואחרי השעה הזאת, אתה תלך הביתה, ואז מה אתה עושה עם המוטיבציה? תגיד, עזוב, זה רק מחשבה. אבל שמה אני אתאמת שעה לדבר? זה רק מחשבה. לא, אבל אם הייתי, נגיד, מסתכל על זה שזה רק מחשבה, אז אני עכשיו הייתי רעב, ובוא איתה מחרר, גם נכון. אתה אומר לו, להיות 100% אקראי, או 100% או סיבתי. אבל יש את 100% מזגזג גם כן. 100% מזגזג. איפה אתה הופעת? איפה אתה הגעת לפה? אם הוא כל הזמן מזגזג, זה לא שהוא 100% מזגזג. אז מה ש... תקשיב, אני חותר לזה שהוא צריך להיות איש אמת. שהוא אומר זה רק מחשבה, הוא צריך לבדוק. האם באמת זה רק מחשבה? אם כן, אז הכל זה רק מחשבה, סגור נושא. ואם לא, אז תיקח אחריות. אל תגיד לי זה רק מחשבה. שאני אומר לך, למה לקח לך 3 שניות לענות? אל תגיד לי זה רק עלה לי מחשבה. האם זאת האמת? כי אם כן, אז מעכשיו כל דבר זה רק מחשבה. ואם לא, אז אל תגיד לי זה רק מחשבה. תבדוק למה עשית את זה. בוא נדבר על זה, בסדר, זה מטריד אותי. מה? זה שאלה שאני שואל את עצמך. מה זה יש ככה זאת שהכל מחשבה? מה המחשבה שלה? הכל מחשבה פירושו, לא בשליטתי, אלוהים כמו שאלוהים אמר. ככה אני במחשבה. לא, לא, יש פה שני אפשרויות. אם זה מחשבה, יש שאני חושב את זה, ויש את הצד השני שזה אומר שזה עולה לי. שלא אני חושב את זה. אבל אתה לא אמרת, אני לקח לי 3 שניות לחשוב את זה. זה התלבטות שיש לי אותה הרבה זמן. האם אני זה שחושב את המחשבה, או שאני רק ביטוי של איזה מחשבה, או מוציא אותה. כן, אבל אתה מבין, אבל אתה מבין שברגע שאתה כל פעם מחליף צד, זה דופק את הסיפור. נניח שאתה שם... לא, האם אתה מבין שעכשיו בעצם נתתי לך תשובה לשאלה למה אתה לא מצליח להתגבר? הרצון להתגבר נובע מכך שאתה אומר, זה לא רק מחשבה, אני צריך לשנות את זה. והרצון לא להתגבר נובע במקום שאומר, זה רק מחשבה, בשביל מה לשנות את זה? תבנת מה אמרתי עכשיו? זה הבנתי. מה הבנת? שפה אין לי שאלה. מה? שפה אין לי שאלה. מה שפה? שלפעמים אין לי שאלה עם מחשבה. לא, אני, האם הבנת למה אתה לא מצליח להתגבר על דברים מסוימים? מבחינתי זה לא מחשבה, זה אולי... לא. אולי זה כן מחשבה. הרצון שלך להתגבר, נגיד, אומר, אני רוצה להתגבר על דיאטה, נגיד. הרצון הזה נובע מתוך מקום שאומר שהרצון לעשות דיאטה זה לא רק מחשבה, זה באמת משהו ממשי. נכון. ואז אתה אומר, אז בוא נלך נעשה ספורט, אז אתה אומר, לא, אבל הרצון לעשות דיאטה זה רק מחשבה, בשביל מה להתאמץ? אוקיי. אתה כל פעם מחליף צד. אוקיי. שזה גם בסדר, אתה יכול להגיד ככה, מה לי פעם בא לי להגיד שזה מחשבה, פעם בא לי להגיד שזה ממשי. גם בסדר, אבל לפחות תבין למה החיים שלך נראים איך שהם נראים. כי אתה כל פעם מחליף צד. רואים לך לך תעבוד, אתה אומר מאלוהים. אתה מבקש, אז למה אתה מתלונן אחר כך? תבין בדיוק כמו שזה אצל כולם אותו דבר. מה אתה אומר לו בעצם? שזה יהיה מודע לזגזוג? כן, תהיה מודע, לכן אמרתי, תהיה מודע לזגזוג ולשלח אותם. תהיה מודע לזה, שיש לך אפשרות להגיד הכל אקראי, ואז אתה תחווה את המציאות בצורה אחת. יש לך אפשרות להגיד הכל סיבתי, ואז אתה תחווה את המציאות בדיוק באותה צורה דרך אגב. כי אם אתה תגיד הכל אקראי, אתה תחווה משהו מסוים, ואם תגיד הכל סיבתי, אתה גם תצטרך להבין את הסיבה, ואם תבין את הסיבה של הכל, אתה גם תחווה אותו דבר כמו שאמרת, הכל אקראי,
ואם אתה פעם אומר אקראי, פעם אומר סיבתי, אז אל תתפלא שהחיים שלך נראים איך שהם נראים. פשוט תבין שאם אתה מזגזג, זה גורם לכך שהם יראו ככה. זאת אומרת, שאם אני אבחר צעד ואני צמד אליו, אז החיים שלי לא יראו ככה. נכון. ואתה יודע את זה. כן. גם אתה חושב את זה. אבל אי אפשר לחשוב תמיד שהכל אקראי. אני לא נגד, אני לא נגד. אני לא נגד. אני רק אומר שכשאני שואל אותו שאלה, למה עשית? למה אמרת? אז אם הוא אומר, זה רק מחשבה, אז אי אפשר לשוחח ככה. כאילו, אין טעם, אם זה רק מחשבה, בשביל מה אנחנו מדברים? מה שאני בעצם עושה, אני לוקח את מה שאמרת, זה רק מחשבה, ומחזיר את זה לך כשאתה שואל אותי שאלה אחרת. אוקיי, בשביל... אני שאלתי אותך שאלה. אתה אומר לי, זה רק מחשבה, זה אקראי. אז ברגע שאתה שואל אותי שאלה, אני אומר לך, בשביל מה לשוחח? זה רק מחשבה, זה אקראי. כאילו, את התשובה שאתה נתת לי, אני נותן לך לשאלות אחרות. כשאני שאלתי אותך, תקשיב, אתה מערכת סיבתית, למה לקח לך 3 שניות לענות? אמרת לי, תראה, זה רק מחשבה, זה אקראי. אוקיי, רשמתי. עכשיו אתה בא אומר לי, אליה, למה ככה? יש איזה חוק בסיבתיות, שאם אתה אומר משהו, אז התשובה היא יוצאת באופן מיידי. כן. ואם אני הולך לנגח, אני לומד בבית ספר, סיבתיות פירושו, סיבתיות פירושו, או איזה בעיה בחשבון, רק אחרי יומיים עולה לי התשובה. זה אומר שיש סיבה למה לקח יומיים ולא יומיים ודקה. זאת אומרת שבסיבתיות יכול להיות כן פער. ברור, אבל יש סיבה, יש משהו מאחורה. אבל אנשים מזה יש פער, לא הופך להיות אקראי. אני לא אמרתי את זה, אתה לא מרוכז. לא אמרתי את זה. אמרת שלא נתת את התשובה באופן מיידי. נכון. זה אומר שהתשובה הייתה אקראית. לא אמרתי את זה, אפילו פעם אחת. אתה חדש, אתה לא נמצא פה איתנו. ששאלת אותי ושאלתי לך. אני לא אמרתי את זה אפילו פעם אחת. אתה אמרת שזה עלה לך. אתה אמרת שזה אקראי, הדיליי. אני אומר שהוא סיבתי, לא שהוא אקראי. אוקיי. אוקיי. הבנתי, זאת אומרת, היה תהליך של הבשלה עד שאלת תשובה. נכון. והתהליך הזה, אם תבין מה הוא, אז הוא יגלה לך הרבה דברים על עצמך. אז זה התהליך שאני מנסה להבין. הסיבה שאתה לא מנסה להבין אותו מספיק טוב, זה בגלל שאתה אומר, זה רק מחשבה, בשביל מה להבין? מה זאת אומרת לי מספיק להבין את זה יותר טוב? אני שאלתי אותך, למה אתה רוצה להתגבר? ומה אני עושה עכשיו? אני לא מנסה להבין את זה יותר טוב. אתה חצי מנסה להבין, חצי אומר, עזוב, זה רק מחשבות, חבל להבין. עכשיו אני כן, אני מנסה להבין את זה. חלקית. את מה אני יכול להבין פה? תקשיב, עוד פעם. אני שאלתי אותך, למה אתה רוצה להתגבר? אמרת לי, כדי להרגיש טוב. נכון. יפה. עכשיו, אני אומר שה3 שניות האלה, אם תבין למה לקח לך 3 שניות לעבור מ-אני רוצה להתגבר ל-אני רוצה להרגיש טוב, אם אתה תבין מה קרה לך בראש ב3 שניות האלה, אתה תגיע ליערה. בסדר? אתה פתאום תגלה משהו... למה לקח לי 3 שניות? מה, אני לא יודע שאני רוצה להרגיש טוב? כאילו כמו שולחן. שולחן, אתה לא צריך להיזכר, אתה לא אומר, רגע, זה שולחן? כשאתה רואה קיר, אתה זז, אתה לא חושב, רגע, זה קיר? אפשר לעבור דרכו? אותו דבר שאתה אומר לי עכשיו, אני יכול להגיד גם בכלל, לפני שהתחלנו את השיחה, לפני שאלת לי את השאלה... הנה, עוד פעם, אלתה לי השאלה. תגיד לפני ששאלתי, לא לפני שאלת לי השאלה. לא רוצה. מה? לא רוצה. אז גם אני לא אתן לך את התשובה. לא, אני... תראה. לא רוצה, הנה, לא רוצה איזה אחריות. שים לב, שאמרת לא רוצה איזה, אני לא רוצה. אלתה לי השאלה, אז השאלה סתם אלתה. תראה, אוקיי. יש לי בעיה. עכשיו נניח אני רוצה לשאול שאלה, מתחיל מפגש שאני רוצה לשאול שאלה, אין לי שום שאלה ראש. בסדר? פתאום אני שואל אותך שאלה. בסדר? שואל שאלה, מתחיל לשאול שאלה. דקה לפני זה לא היה כלום. אתה משקר. אתה חושב שזה נכון? כן. אז אין טעם לתת לך תשובות. זה לא שאני לא רוצה לתת לך תשובות, אין לי בעיה לדבר גם עם משוגעים. העניין הזה שלך אין טעם לשאול את השאלות אם אתה באמת חושב שפתאום עלתה השאלה. אם אתה חושב שהשאלה פתאום עלתה, אז למה שאלת אותה? זה לא משנה התשובה שתקבל, כי אתה יכול לשכוח אותה בעוד שנייה. אני טוען שאם לקח לך מהרגע שפגשת אותי, עד הרגע שהוצאת מהפה את המילים, מציק לי הבטן, אם לקח לך 25 דקות ו-37 שניות, יש סיבה בדיוק למה לקח 27 דקות, יש סיבה בדיוק מדויקת. אז אני שואל אותך, מה קורה ב-27 שניות הדקות האלה? מה קורה? אני אומר לך, שמה שמונע ממך... מה זה תהליכים מסוימים? אני נותן לך תשובה. אני אומר לך, שמה שמונע ממך תשובה, מה שמונע ממך להבין מה קורה שם בראש,
מאיפה המחשבה הזאת הגיעה, איך היא הגיעה, מה היא עושה פה, מי הזמין אותה. מה שמונע ממך להבין את זה, זה זה שאתה למדת ברוחניות שהמחשבה רק עולה. אבל גם לפני שלמדתי את הרוחניות אני לא ידעתי מה קורה. נכון, נכון, נכון. אבל גם אחרי שלמדתי, היה מישהו שאמר שבזכות הספרים שהיו לו בבית, בזכות זה הוא הגיע לפה. נכון. שאלו אותו, מה נתן לך כל הספרים? אז הוא אומר, הנה, הגעתי לפה. נכון. אז אמרתי להם, לא הולכת הספרים, היית מגיע קודם. זה מה שאני אומר. יכול להיות, נכון. בשטח פתוח, איזה כיוון אני אלך? נכון. דרך אגב, בלי לדוגמה, לא היה את הספרים שלך. ואז חשפתי לעצמי גם להגיע למפגשים. לא, לא, פה עכשיו אתה לא דובר, אמת. עכשיו אתה לא דובר. מה אני לא דובר? היה לך ספרים, קנת ספרים. לא כמו שלך, אתה יש לך כל כך הרבה בלגן בראש. בסדר, עכשיו אני מסדר אותך. אבל גם אצלך היה. אבל אם לא היה ספרים, ילד קטן שהוא נולד, הוא נולד בלי הרבה ספרים ובלי הרבה בעיות. איך שאתה מתחיל ללמד אותו, איך שאתה מתחיל לבעיות. עובדתית. זאת אומרת, מה עדיף? לא ללמד אותו. עכשיו בין אלו. כן. זאת אומרת שככל שאתה... טוב, טוב, אני רוצה רגע כאן להמשיך. אני מנסה להביא את זה למקום אחר. שזה אותו מקום, אבל זה אחר. פרטז. אתה שם לב שהוא עובד על שלושה תדרים? אז לא. לא. לא, היום הוא בא עם הרבה, אתה יודע, עם הרבה רקטות. הוא מדבר איתי, הוא אומר לי שהוא לא עושה את הדרים. הרגש שעבר הרקטות, חשבתי לסרז אותה. אפשר להמשיך עכשיו? תתרכז. טוב, כן. אתה אומר לו מתרכז כמו אתה מעלה אותו לגרב עכשיו צריך לראות. אני מסביר לך עוד פעם, כשהיית צעיר לא ידעת מאיפה באות המחשבות. ואני אמרתי לפני שתי שניות שהסיבה שאתה לא יודע מאיפה באות המחשבות זה בגלל שלמדת בלימודים הרוחניים שהמחשבות באות מעצמם. אוקיי? עכשיו אתה אומר איך זה יכול להיות, אבל גם פעם שלא חשבת את זה שהמחשבות באות מעצמם, גם אז לא הבנת, נכון? זה מה ששאלת, נכון? נכון. מה התשובה? התשובה היא פשוטה. אתה חיית את החיים בצורה רגילה. פתאום, מסיבה כלשהי, שאלת, מאיפה באות המחשבות? שאלת, שאלת. לא פתאום. עכשיו, לא פתאום. זה מה שאמרתי, פתאום מסיבה כלשהי. זה גם פתאום, זה גם מסיבה כלשהי. עכשיו, ואז היו לך את דרך החיים ודרך המוות. מה שקרה זה מה שהיית צריך לעשות, להמשיך לשאול מאיפה באה המחשבה, עד שתמצא את התשובה. אבל מה שקרה זה שאתה התעייפת, אז פגשת ברחוב, ראית שלט שכתוב, ספרים. פה מלמדים איך להיות מושר, איך להיות, לא, לא, באלוהים מתאמצים. באלוהים זה לא, זה רק מחשבה. אוקיי. אתה רק מחשבה, אתה תבוא, תלמד, עכשיו תבין שאתה לא מחשבה, שאתה משהו ממשי, תסתכל. עכשיו ראית שלט שאומר, איך להיות מאושר? אמרת, בוא נלך נשמע. אז פגשת איזה חוכמולוגים כאלה ואחרים, שהם לוזרים, שהם ניסו להבין מאיפה באה המחשבה, לא מצאו מאיפה באה המחשבה, אז אמרו, טוב, אם לא מצאנו מאיפה באה המחשבה, כנראה שאין תשובה. ואז אמרו, טוב, זה המחשבה רק עולה מעצמה. 100% מהספרים הרוחניים, אין להם תשובות חוץ משלי ושל רבי נחמן, תקשיב רגע. יש הוכחה לזה. אתה יכול להגיד שהם לוזרים, אבל יש לזה הוכחה. הוכחה שמה? אני יכול להוכיח את זה. הוכחה למה? לזה שמה? מה שווה בעצמה. אתה יכול להוכיח את זה? כן. אז בשביל מה אתה מתלונן? מחשבה בעצמה. מחשבה בעצמה, והיא רצתה להתלונן, אז אני מתלונן. כן, כשאתה תתלונן, אני אתן לכל אלה שאתה מתלונן, נעשה, אני אסתובב. כל פעם שאתה תתלונן, אני אגיד להם, תגידו לו, זה רק מחשבה. בסדר. אתה מוכן? כן. סגור? סגר. אתה מוכן לחתום או שזה רק מחשבה? אני חותם על זה. אתה יודע מה, גם אתה... טוב, תקשיב, את התיאוריות שלך אנחנו מכירים. עכשיו עוד תשמע את התיאוריות שלי. אתה עשית לי את זה. מה? אתה עשית לי את זה. אתה רואה, אני לא אצלי. נלכתי לך למחשב למפגש, והצלנו שלוש מחילקת את זה לשלוש. לא. אתה תמללת את מה שאמרתי למה שיש לך בראש, שזה רק מחשבה. אני לא אמרתי לך שזה רק מחשבה. זה עוזר לי. אני אמרתי שזה לא עוזר לך. זה עוזר לי. אבל אני לא אמרתי לך שזה רק מחשבה. אני מסביר לך מאיפה היא באה, למה היא באה, איך היא באה, אני אשב אסביר לך. זה עזר לי, אם עכשיו עולה לי, אמרתי לי... השאלה, אבל זה לא נושא השיחה, אבל זה לא נושא השיחה עכשיו. למה שהמחשבה באה מאיזושהי סיבה אחרת ולא אקראית בכלל? אני מסביר עוד פעם. אוקיי.
עולות בך מחשבות, כן. שאומרות טוב לי, לא טוב לי, אני רוצה, לא רוצה סיפורים. עכשיו, יש בעולם, רבי נחמן אמר, השטן, לא היה לו כוח ללכת להרוג אחד אחד. מה עשה? שם שליחים. אמר, אתה שליח, לך תהרוג 1,000, אתה לך תהרוג 100,000. עכשיו, מי זה השליחים האלה? המחשבות. לא. רבי נחמן אמר, מי השליחים של השטן? הרבנים. המפורסמים של שקר. הוא לא מהרבנים, מה מפורסמים של שקר? מה זה נקרא מפורסמים של שקר? מישהו כמו, שהוא אמר שהוא לא מסכים איתי. אני לא מסכים איתך. אתה לא מסכים איתי? כן, אני... תביא בכתב. תביא בכתב וחתום. לא מסכים. בסדר, אתה לא מסכים? לא. אתה לא חייב להסכים. לא משנה, אתה לא חייב להסכים. אתה לא חייב להסכים, אנחנו דמוקרטיה. ברור. יפה, שום דבר ברור, אבל אוקיי. עכשיו תקשיב. עכשיו תקשיב. זה ברור. מה זה המפורסמים של שקר שרבי נחמן כל כך דיבר עליהם? זה אנשים שהם מלמדים אחרים והם נחשבים למפורסמים, אבל הם של שקר. במצד האמת הם בכלל צריכים ללכת ללמוד, במקום ללכת ללמוד, הם נמאס נשבר להם ללמוד, אז אמרו בוא נלך ללמד אחרים, ובזה כאילו הם מחפים על מה שהם עדיין צריכים ללכת ללמוד. זה נקרא מפורסמים של שקר. רבי נחמן אמר, המפורסמים של שקר הם אלה שאחראים לעיכוב של המנגנון. עכשיו מה שקרה אצלך, זה שאתה כאדם רגיל, שאלת את עצמך בשלב כלשהו, למה אני חושב ככה ולמה אני חושב אחרת? ואז אתה למזלך הגרוע פגשת מפורסמים של שקר, שהם גם היו במצב שלך קודם, והם ניסו למצוא את התשובה, לא מצאו את התשובה, אפילו הם חשבו שהם כל כך חכמים מזה שהם הבינו שאי אפשר למצוא תשובה. אוקיי, כי יש חוכמה. קיבלתי את התשובה, ואני קיבלתי את התשובה הזאת. התשובות שלך הן תשובות של שקר. אני אוכל לך שלא. אחר כך תוכיח לי שלא. אתה לא צריך להוכיח לי שלא, כי אתה חושב שלא. אני חושב שזה נכון מה שאמרו לי. עצם זה שאמרת אני חושב ש, זה אומר שאתה חושב שזה לא נכון. אם אתה חושב זה רק מחשבות, לא היית אומר אני חושב ש. יום אחד אתה תבין עוד גם את זה, עכשיו תתרכז עד הסוף. מה שקרה אצלהם, בכל מקרה, אני מנסה להעביר פה הרבה מסרים, מה שקרה זה שהמורים הרוחניים, יש את כמה ז'אנרים. יש את הז'אנר הנחות, יש המון ז'אנרים. יש את הז'אנר הנחות, ניסו להבין, לא הבינו, התחילו ללמד אחרים. יש את הז'אנר היותר עליון, שהוא גם נחות, לא יודעים יותר או פחות. הם ניסו להבין, הגיעו למסקנה שגויה שאי אפשר להבין, ועל סמך זה הם התחילו ללמד, אמרו, או, הגענו להערה, הבנו שאי אפשר להבין. למה? כי יש להם הוכחה. הנה, כל תשובה שאני אתן למה, תהיה לי עוד שאלה למה, עוד שאלה למה, ואז הם הגיעו לזה שאין להם תשובה, ובמקום ללכת לרחוב ולהגיד, תקשיבו, אין לי תשובה, אל תשאלו אותי, אמרו, מה זאת אומרת, נגיד אין לי תשובה? לא, אני אין לי בכלל שאלה, תשאלו אותי, תשאלו אותי, מה תשאלו אותך? אין לך תשובה, מה התשובה? מכיר את הז'אנר הזה. עכשיו, אתה נקלטה לז'אנר הזה, שברגע שאמרו לו, למה אתה חושב את זה? אומר, אלתה לי מחשבה, אלתה לי מחשבה. מה זה אלתה לי מחשבה? לך תחפש את התשובה מאיפה המחשבה הזאת באה. מה זה אלתה לי מחשבה? אין דבר כזה, אלתה לי מחשבה, אתה תלך ותבין מאיפה באה המחשבה. אז הלכתי והבנתי מאיפה היא באה. מאיפה היא באה? נניח אני לא חושב בסינית, ואני לא חושב באיטלקית, אני חושב בעברית, אז אני שאלתי אותך קודם, למה לקח לך 3 שניות לחשוב מלמה אני רוצה להתגבר עד למה אני רוצה להגיש אותו? למה לקח 3 שניות? מה אני תלי? אז אתה עוד לא יודע מאיפה באה המחשבה. אני לא יודע למה זה לקח לי, אבל המילים האלה שהשתמשתי... אבל למה זה 3 שניות? למה לא 30 שניות? למה לא 37 שניות? למה לא 0.5 שניות? יש סיבה לזה. לא זרם לי בכל מיני אדם במוח. הנה, עוד פעם אתה מאשים מישהו אחר. אדם במוח חושב. אצלי, אצלי. עוד פעם אתה מאשים. לא, בסדר, אבל אתה עוד פעם מגלגל אחרי, אתה לא אומר אני אחראי למה שאני חושב. אתה אומר, אדם במוח לא יזרים את המחשבה. אתה עוד פעם מסיר אחריות על איזה משהו אחר. אתה מבין מה אני אומר עכשיו? ולמה אתה תקוע ולא מבין את האמת? בגלל שאתה פגשת מפורסמים של שקר, שהם הכניסו לך לראש, שהם לא מצאו את התשובה, ובמקום להתבייש ולהגיד לא מצאנו את התשובה, ללכת להמשיך לחפש עד שימצאו, במקום זה הם אמרו, טוב, אם לא מצאנו את התשובה, כנראה שאין תשובה, כנראה שאין הסבר, אז הם הכניסו לך לראש שאין הסבר. עכשיו, ואז הם מתאין הסבר שלהם, הם כבר הפכו אותו להסבר, תבינו, אין תשובה, אלה מעצמו, מעצמו, אלה, אדם במוח, כמו המדענים, אין להם הסבר, יש לו בעיה נוירולוגית. מה,
מה בא הנאורולוג? את יודעים שאתה לא יודע את התשובה, מה זה שאלה? אני יכול לגמרי כשאני יודע את התשובה, זה לא מצחק לי לגמרי. אתה משקר עכשיו. ברמה עובדתית, אני שאלתי אותך למה לקח לך 3 שניות לענות? אני לא יודע. לא נכון. אבל אם הייתי מדע... אני אמרתי לך שזה מה שהיית צריך לענות, אבל לא אמרת את זה. אבל לא אמרת את זה. אם היית אומר לא יודע, תסביר לי, הייתי יושב מסביר לך, אבל אתה לא אמרת אני לא יודע, תסביר לי. הנה, לפני 2 שניות אמרת לי, אדם במוח, מה זה אדם במוח? תחליט. אתה צודק, אתה צודק עד עכשיו. במה אני צודק? בכל מה שאמרת. בכל? בכל. עכשיו אני שואל אותך, למה זה לקח לי 3 שניות? אני אתן לך את התשובה. אל תגיד לי שלימדו אותי. שמע, זה תגיד טוב. משתמש בכלים שחנים לך. זה חכם, לא מבין מהבית כלום. אם היית תגיד יותר טוב, היית מבין שהוא לא יכול להיות נגדי בכל מקרה. אני יודע, אם הם טוענים שהכל אקראי, אז לפני כמה דקות אני שמעתי שהכל אקראי גם טוב. בסדר, אבל הם לא בטוחים בזה. אם הם היו אומרים מצאנו את התשובה שזה אקראי, כן, אבל הם לא מצאו את זה כתשובה, זה רק תירוץ. אבל איך אתה מדבר על אנשים שאתה לא פגשת ואתה לא הכרת? מה אתה סתם פגשת? אתה לא יכול להתגיד. אתה ליצן. למה אתה ליצן? למה אתה ליצן? אתה ליצן יותר גרוע מהם. למה? כי אתה עכשיו מאשים אותי במה שעכשיו אתה עושה. מה אמרת לי? איך אני מדבר על אנשים שאני לא פגשתי, נכון? איך אתה מדבר עליי בלי שאתה יודע אם פגשתי אותם או לא? אתה מדבר עליי עכשיו. מה אמרת לי? אתה מדבר על המורים האחרים. איך אני מדבר על מורים מסוימים בלי שפגשתי אותם? נכון. עכשיו, למה לא? כי אתה אומר, איך אתה לא בדקת, אז איך אתה מדבר? נכון? האם אתה בטוח שלא פגשתי אותם? כן. אתה בטוח איך אתה לא פגשתי אותם? אני בטוח שאתה לא פגשתי אותם. מה זאת אומרת? אני מכה פגשתי אותם. כן? כן. את המורים שלי? כן. טוב, איך קוראים להם? אתה רוצה גם תעודת זהות? כן. אני לא מוסר מידע על מטופלים. אני לא מוסר מידע על מטופלים. את כל המורים שלך פגשתי, ודרך אגב אני גם לא צריך יותר מידע, אני רואה אותך, אני יודע מי המורה שלך. אני לפי מי שאתה, אני כבר יודע. אגב, המורים שלי זה גם אמא שלי ואבא שלי וכל מי שאולי... פגשתי. גם את המורים שאתה הולך לפגוש פגשתי. את כולם פגשתי. פגשתי את כולם. עכשיו, אתה חושב שזה בהומור. זה לא בהומור, זה ברצינות, כי פגשתי את המורה. אני מתחמק מהתשובה. אמרתי לך שאני מסכים איתך מעכשיו על כל מה שאתה אומר, אני רוצה תשובה מה היה ב3 שניות האלה. אני לא אגיד לו. אני לא מתחמק. אני אעשה איתך וידאו נפרד, אני אבדוק לך את זה. לא, מה זה וידאו נפרד? אתה בצורה פורמלית, כי אתה לא באמת זרקת את הספרים. אתה אומר, טוב, תקשיב. תקשיב, אתה צודק והכל, תן לי את התשובה. ואם אני לא אתן לך את התשובה, אז תגיד, אתה רואה? רק אתה לי מחשבה. אתה לא תן תשובה על כלום. אני משאיר לך איך? אני זורק את הספרים. כל תשובה שאני לא... אמרת שהספרים זה הרעיונות שיש לי, אבל כל הרעיונות שיש לי בדרך. אני מסביר לך איך לזרוק הספרים. רגע, קודם כל אני רוצה להסביר שאני בפועל אני כן פגשתי את המורים האלה, את כל המורים. מה זאת אומרת פגשתי את המורים? פגשתי את השכל שלהם. אני לא צריך לפגוש את החולצה שלו. עכשיו מבחינתי אני מדבר עם שכל שנמצא בתוך גוף. אני לא צריך לפגוש את הגוף ספציפי, איזה גוף, איזה צבע. אבל למה אני לא מה שאני גם לזה יש לך תשובה, נכון, יפה, קלטת. אז למה רצית שאני אענה למה שאני לא רוצה? אני חייב לענות למה שאני רוצה. אני לא יכול לדבר עם אליו, שאלתו שאלות, הוא עונה משהו חוץ. זה יפה, עכשיו התחלת להעביר אותי קודם. יפה, זה בדיוק מה שקורה אצלך. תראה, זה המחשבה שעולה לי עכשיו, מה אתה רוצה? איך אפשר לדבר עם אליו כזה? זה מה שקורה אצלך, אתה מצפה סיבה תוצאה. זהו, אני תשובות אקראיות. מקליד משהו. כשהבעיה שלך זה שאיתי אתה יכול לא לדבר, אבל עם עצמך אתה חייב לדבר, ובסופו של דבר... תקשיב. עם עצמך אתה בסופו של דבר תקוע עם עצמך, וכשאתה מנסה לתת לעצמך תשובות, אתה פתאום לא מדבר עם עצמך, פתאום אתה לא אומר, זה רק על המחשבה, רק על המחשבה. זה נשאר לך משאלה מבחינה לוגית, תענה מה שאתה רוצה. זאת אומרת. אני עכשיו מדבר איתך. וכשאני מדבר איתך, שנייה לפני שדיברתי איתך, אני לא עצרתי והחלטתי לתכנן מה אני אומר לך. אל תשקר. למה?
שהוצאת מהפה את המילים, אני לא עצרתי, אתה יודע את זה בוודאות? אני יודע שלא עצרתי. עצם זה שלקח לך שתי שניות עכשיו לחשוב, זה אומר שאתה לא עצרתי את זה בוודאות. עכשיו תקשיב, אני אסיים את הנושא הזה. אולי תסביר מה זה ודאות? אם לקח לו שתי שניות לחשוב, זה לא ודאות. כשאתה שואל אותי שאלה, ואני לא מכיר, כמה פעמים לקח לך לבדוק אם אתה יכול לעבור דרך הקיר או לא? לא לקח לך, נכון? אתה רואה אבן, אתה בורח, אתה לא צריך רגע. היא תפגע בי, מה יקרה? אתה בורח. מה השורה התחתונה? אני הוא החושב או שהמחשב עולה בי? השורה התחתונה, יש פה שתי שורות תחתונות. אחד, תקשיב רגע. אחד, אני אתן לך את התשובה אחר כך. אחד, שתמיד תחפש את מה שהכי מטריד אותך, ו... מה שאני אוסיף זה שאמא שהכי מטריד אותך, באמת היית זוכר אותה, זה כבר לא מטריד אותך. ושתיים, הדבר השני, זה שתשים לב לכך שאתה מזגזג בגישה שלך לחיים. אתה פעם אומר זה אקראי, פעם אתה אומר זה סיבתי. אם החלטת שזה אקראי, אקראי, זהו. סיבתי, סיבתי, זהו. ואם החלטת שזה סיבתי, אז גם אם אין לך הסבר למשהו, אתה ממשיך לחפש את ההסבר, אתה לא אומר זה רק אקראי. כאילו, אם החלטת את השאלה... אני מקבל את מה שאתה אומר, אני שואל איך לעשות את זה, אתה צודק. אז אנחנו נעשה את זה בווידאו. אני רוצה עכשיו לצאת מפה ולעשות את זה. לא רוצה להיות, או שאני אקראי, או שאני סיבתי. אני צריך לבחור בך. טוב, אז אני אמשיך איתך עכשיו. עכשיו תקשיב, אני לא אתן לך את התשובה איך לבדוק, אני אתן לך את התשובה מה יגרום לך לבדוק. אוקיי, זאת התשובה. על ידי שתבין בדיוק את מה שאמרתי לך. מה זאת אומרת? יש בתוכך רצון לדיאטה, להשיג דברים, לשלוט בדברים וכו' וכו'. Okay. אם אתה תבין את מה שאמרתי, שתבין שהסיבה שאתה לא מצליח להתגבר היא בגלל שאתה מזגזג, זה יגרום לך להפסיק לזגזג. עוד פעם, ההבנה שאתה מבין שהחיים שלך הם כפי מה שהם ולא כפי מה שאתה רוצה להיות, אם תבין שזה נובע מהזגזוג, זה עצמו ידחוף אותך לבדוק את אחד מהצדדים ולנקוט עמדה. זה עצמו מה שאתה צריך להבין. תבין את הנושא הספציפי. עכשיו שאתה מדבר על ההבנה הזאת, זה משהו שאני עושה אותו? הנה, עוד פעם אתה שואל. אני מבין, אחר כך... אני רוצה להבין, אני רוצה להבין. אתה אומר לי, תבין. אם תבין, אז... למה אתה שואל אותי את זה? כי אני רוצה להבין, אני רוצה להבין. אבל למה אתה שואל אותי את זה? למה אתה שואל? מה אכפת לך מיוצא את זה? אולי אני יכול לגרום לזה יותר מהר להיות. אולי אם אני... נניח מה שאתה אומר עכשיו, אני אביד בעוד שנה. אתה יכול להיות מצב כזה? שההבנה הזה, זה יקרה בעוד שנה. יכול להיות. זה לא חייב שאני אביד באותו רגע. כך חייב. להבין באותו רגע? אם תרצה, תבין באותו רגע. מה לעשות? מה זאת אומרת אם תרצה? אם תבין יותר טוב את מה שאני מדבר, זה יגרום לך לרצות, ואז תבין תוך רגע. תקשיב, עכשיו נעשה הפסקה ונמשיך.